האם כבר פסח? עם ציון וציונה. האם כבר פסח? שאל ציון. קודם נתחיל לנקות. clean. לנקות. לנקות רצפה. לנקות חלון. לנקות מיטה. וארון. וכיסא. ושולחן. וספה. לנקות מטבח. וואו! עכשיו הכל נקי. clean. נקי. האם כבר פסח? עכשיו נלך לחנות ונקנה מצה ויין ומרור וזרוע, כרפס. האם כבר פסח? שאל ציון. עכשיו נערוך שולחן. שולחן. קערה. 4 כוסות. 1, 2, 3, 4. מצות. הגדה. הגדה זה סידור מיוחד לפסח. הגדה. יין. האם כבר פסח? שאל ציון. כן, פסח כשר ושמח ציון. קדש אורחס, כרפס, יחס, מגיד, רוח פסח כשר ושמח.